היי מתני! שלום! אהלן שקד, יופי, צלמי. מה? תסתכלי! איפה? זה הראייה שלי! רק רגע, אני אקליט אותך, כן. כן, אמרת כבר פעם. קצת. בוא נשאל את אמא מה היא עושה. אוניטה, מה את עושה? צועדת! לאן? לאן? לאן שצריך. נה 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 נה. מי את? מתפשטת! מי את ומה קוראים לך? קוראים לי נאוה, אני מתפשטת! אז נו, אז תתפשטי. חבי! רק הלכתי לצהוב והם כבר מתחבשים, הלו! אז מה אתם עושים פה היום? עד לא ידע, הבנתי. מתחפשים, ולמה את התחפשת? סוגיה. יפה מאוד. ומה יש לך בסלסלה? הבנתי. יפה. ומי, את התאפרת לבד? יפה מאוד, את נראית יפה מאוד. משהו? את רוצה לספר משהו? אין לך מה? טוב, בסדר.